פרשת השבוע, שבת הזאת, אנחנו נקרא פרשת ואתחנן. פרשה עצובה מאוד, כואבת. מי שיש לו קצת לב ומתבונן בפרשה הזאת, יוריד דמעות. משה רבנו, הרועה המסור, רעיה מאמנה, כך קורא לו הזוהר הקדוש, הרועה הנאמן, שממש מסר את חייו בשבילנו, מחני נא מספרך אשר כתבת. הוא היה מוכן למות בשבילנו ולאבד את כל מה שיש לו רק בלבד שעם ישראל יישאר קיים. ובסופו של דבר, רבותיי, הוא עומד ומתחנן על נפשו להיכנס לארץ ישראל, הארץ המובטחת, ועומד ומתפלל 515 תפילות לפני השם כדי שישמע את קולו ויעביר את רוע הגזרה, מה שהשם אמר, לכן לא תביאו את העם הזה, ואין לכן אלא שבועה, כמו שנאמר שם, לכן השבעתי לבית אלי. אז משה רבנו נענש, והקדוש ברוך הוא אומר לו, רב לך, אל תוסף דבר אליי עוד בדבר הזה. רבותיי, משה רבנו מסר את חייו למעננו, ואני פעם אמרתי לכם את הדבר הזה, ואני אחזור ואומר עוד פעם, חידוש התחדש לי פעם, שם פה כתוב בפרשת השבוע, והתעבר, כתוב, והתעבר אדוני בי למענכם ולא שמע עיניי. פרשה קודמת, פרשת דברים, והתעבר אדוני בי למענכם ולא שמע עיניי. השם לא הסכים לי, התעבר בי, כעס עליי, עברה, העיבור, התעבר זה מלשון עברה, כעס, ולא שמע עיניי. מה זה למענכם? משה רבנו הרי פרשת דברים, כל ספר דברים כמעט הוא תוכחה, הוא מוכיח את ישראל. מה זה והתעבר השם בי למענכם? מה צריך להיות כתוב והתעבר השם בי בגללכם? שמעתם פעם אחד אומר חבר שלו, הוא רוצה להגיד לו, בגללך אני הפסדתי כסף, למענך הפסדתי כסף. מה זה למענך? למענך זה לטובתך. היה צריך לומר, בגללך, היה צריך לומר, והתעבר השם בי בגללכם, מה זה למענכם? אלא רבותיי, יסוד גדול. אני אמרתי כך, ותראו כמה זה אמיתי, מה שיצא לי פה בסייעתא דשמיא, זה אמיתי לחלוטין. אומר משה רבנו, תדעו לכם, והתעבר השם בי למענכם. אתם יודעים למה השם כעס עליי, נותן להתכנס לארץ ישראל? זה רק לטובתכם היה. אני מפסיד להיכנס לארץ ישראל, זה בשבילכם. תראו כמה מסרתי נפש בשבילכם, למה? הרי אם משה רבנו היה נכנס לארץ ישראל, הוא היה בונה את בית המקדש. יש גמרא, מסכת קידושין. הגמרא מספר, אומרת, יש מזמור. אנחנו נקרא אותו בתשעה באב, הוא מופיע בתוך תיקון חצות, מזמור בתהילים. מזמור לאסף, אלוהים, באו גויים בנחלתך, תמאו את היכל קודשך, שמו את ירושלים לעיים, נתנו את נבלת עבדיך מאכל לעוף השמיים. בשר חסידיך לחייתו ארץ, שפכו דמם כמים סביבות ירושלים ואין קובר, היינו חרפה לשכננו, לעג וכלס לסביבותינו. שמו איזה מזמור קשה. ומה הוא אומר שם? מזמור לאסף, הוא מזמר. שואלת הגמרא, ריבונו של עולם, מזמור? הוא לקח כינור והתחיל לנגן. הוא אומר, תגיד, אתה רציני? מה אתה שר? אנשים מתים, אתה בעצמך אומר מילים קשות, נתנו לבלת עבדיך מאכל לעוף השמיים. העבדים של הקדוש ברוך הוא הצדיקים נתנו לעופות השמיים לאכול אותם. בשר חסידיך לחייתו ארץ, החיות אכלו את הבשר שלהם. אתה אומר מזמור? קינה לאסף היית צריך להגיד, לעשות קינה. מה זה מזמור? עונה הגמרא, מזמור לאסף, כן, מזמור. אני מנגן ואני שר ואני שמח. על מה אתה שמח? על החורבן? כן. מזמור לאסף, על מה המזמור? שקילה חמתו בעצים ואבנים ולא קילה חמתו בישראל. זה אומר, נכון שהשם הרחיב את ירושלים. אלא קשבו שתי אופציות, או חס ושלום להקות בעם ישראל, או להקות בבית המקדש. מה עשה הקדוש ברוך הוא? ממרום שלח אש בעצמותיי וירדנה, שרף את ירושלים, שרף את בית המקדש. אבל אם לא זה, חס ושלום, היה צריך את עם ישראל לחלות. ירושלים היא במקומנו. זאת אומרת, רבותיי, שחורבן ירושלים זה הצלה לעם ישראל. דרך אגב, פעם אמרו משל לבד, למה הדבר דומה? אנשים אומרים, שמה אני צריך לבכות לירושלים? אמרו משל, למה הדבר דומה? תשמעו סיפור מבין. היה ילד אחד,
סליחה, היו בני זוג. לא היה להם ילדים שנים. שנים בוכים לילד. ואחרי שנים, ברוך השם, השם פקד, והשם פקד את שרה. האישה הזאת בהיריון, שמחה גדולה ועצומה עד לשמיים. מי יכול לתאר? זוג שאין להם ילדים, פתאום מתבשרים, זה עושר שאין דוגמתו. מה אומרת כל מי שאין לו בנים, אין לו ילדים, נחשב כמת. שנאמר, כך אומרת רחל ליעקב אבינו, הבה לי בנים ועם עין, מתה אנוכי. שאין לו בנים נחשב כמת, מצורע חשוב כמת, העיוור חשוב כמת, בר מינן. אז גם עני, גם, אבל גם מי שאין לו ילדים. אז איזה שמחה. מחכים וסופרים את הימים, לא את החודשים. מתי יצא הילד לאוויר העולם? זכו כבר לחבוק אותו, להרגיש אותו על הידיים. והנה רבותיי, בלידה, איזה שמחה. אבל השמחה לא מהה, לא ערכה הרבה. בא הרופא ואומר לבעל, יא חביבי, יש פה שתי אופציות, אני מצטער להודיע לך. יש אחד אפשר להציל פה, את התינוק או את אשתך. אתה תחליט. הלך, אמר לו הבעל, מה אתה? התחיל לבכות, בונו של עולם, עד שבא ילד, ככה זהו. אמרתי, נשאל את אשתי. שאל את אשתו, אמרה לו, מה לי חיים אם אין לי ילד? שהוא ייוולד והיא תלך. וכך היה. ילד נולד ואימא שלו מתה. האימא מסרה, נתנה את חייה לבן שלה. כל שנה היה אבא עושה השכרה, עולה לבית העלמין ובוכה שם. מתפלל, עושה משניות לעילוי נשמת האימא, אשתו, אותה אישה טובה שהייתה לו, טובת לב ומוסרת נפש, כך. ככה שנים. הילד, לא יודע כלום, לא יודע, הוא ראה את אימא שלו פעם, הוא לא יודע מי זאת. והגדל הילד והיא גמל. גדל. נהיה בן 12, 13, 14, 15, לקחו אותו לבית העלמין. הוא רואה את כולם בוכים, הוא אומר, אני לא מבין על מה אתם בוכים. מי זה? נו, זה אמא שלך, אהבל. אני לא מכיר אותה בכלל. לא טיפש. אתה לא מכיר אותה, נכון. אתה לא ראית אותה. אבל אתה חייב להכיר לה טובה. האמא הזאת ויתרה על החיים שלה למענך. רבותיי, אומרים המשל, זה המשל והנמשל ברור. אנשים אומרים, על מה נבכה על ירושלים? תדע לך שירושלים הלכה בשבילך. ירושלים הסכימה כביכול לקבל את כל האש בעצמות שלה, בית המקדש, בלבד שאתה תישאר חי. אנחנו חייבים לירושלים. אם בורא עולם לא משליך את חמתו על העצים והאבנים של בית המקדש, אף אחד לא רוצה לתאר מה היה קורה כאן. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, החיוב של הבכי על ירושלים זה עלינו. אבל בואו נמשיך עם משה רבנו. רבותיי, אותו משה רבנו. אומר לעם ישראל, ויתעבר השם בי למענכם. אתם יודעים למה השם יתעבר בי? למה כעס עליי למענכם? זה היה בתכלס לטובתכם. כי אם אני הייתי נכנס לארץ ישראל, אני הייתי בונה את בית המקדש. וידוע רבותיי, חז"ל אומרים, משה רבנו, אם היה בונה את בית המקדש, אין אף אחד בעולם יכול להחריב אותו. אי אפשר להחריב. מעשיהם, הגמרא אומרת, שמעשיהם של משה רבנו, מעשיהם של דוד המלך, לא שלטו בהם אויבים. אי אפשר. ולכן, אם משה רבנו היה בונה את בית המקדש, אי אפשר להחריב אותו. או ממילא, מה היה קורה? אי אפשר להחריב את בית המקדש. מה צריך השם לעשות? להשליך חמתו על מי? חס ושלום, על עם ישראל. לכן לא נתן למשה להיכנס, כי הוא לא בונה בית המקדש, ואי אפשר להחריב את בית המקדש, ואז להציל את עם ישראל. ויתעבר השם בי! למה? למענכם, בשבילכם. מישהו מעריך את משה רבנו על זה? רשעים ארורים. רשעים ארורים. עושים תוכנית שקוראים ליהודים, באים וצוחקים עם משה רבנו. הראו לי קטעים, הזדעזעתי. איזה גועל נפש. מה הולך כאן, תגידו לי, אחים שלי? אנחנו בוכים על תשעה באב. אנחנו מנסים להתקרב לקדוש ברוך הוא. ואנשים עומדים ומבזים כל קדוש ויקר, כולל את האבא שלנו. איך אפשר, רבותיי, להחזיק מקלט טלוויזיה בבית ולתת במה לרשעים האלה? איך אפשר, רבותיי, לאהוד שחקן כזה? אני אומר לכם משהו. יש שם מלא שחקנים שאני יודע בוודאות שהם עושים את מה שהם עושים, לא בגלל שהם מאמינים בזה, אלא בגלל שזה הטקסט שנתנו להם לעשות והם רוצים רייטינג.
אז הם מכרו את נשמתם לשטן. אבל תראו איזה רוע, יותר מזה אני אומר לכם. רבותיי, אתמול שלחו לי מכתב, הרב זר, דע לך, בחוזר של משרד החינוך מחייבים משנה הבאה בבתי הספר הממלכתיים בשיעור תנ"ך להראות את התוכנית של היהודים באים. אתם מבינים על מה? זה שיעור תנ"ך. לצחוק מהתנ"ך. אז אני רוצה להבין, רבותיי, איפה אני חי? שולטים עלינו, רבותיי, רבדים השלובנו פורקן מידם. אנחנו מוקפים באנשים רעים, אנשים שרוממות הדמוקרטיה בגרונם, אנשים שרוממות רגשות הפרט ורגשות הכלל, והם פוגעים בו לא ברגשות של אדם אחד, של כל העם הזה. אני אמרתי לכם, רבותיי, הייתה פעם, אני בטוח שהרבה מהמבוגרים ביניכם זוכרים, קראו לה, אני לא אשכח את השם שלה, אינדיאנה סוסקין. יוצא את קרוז החזיר על מוחמד, מדינת ישראל הכניסה אותה לכלא. פה צוחקים לנו על מה? על כל קדוש ויקר, על מי לא? על... מה זה פחד, אני אומר לכם... אני אומר לכם, אני התרסקתי. אני ראיתי את זה, אני התרסקתי. אני לא יכול, אני אומר לכם את האמת, אני לא יכול להרים את הראש שלי. אני מתבייש. אני מתבייש בושה נוראה. ואני לא יודע איך יהודי מסוגל ללכת ברחוב ולדעת שככה מדברים על אבא שלו ולהמשיך לסדר היום כאילו לא קרה כלום. מדברים על משה רבנו שבזכותו אתה חי. משה רבנו שהביא לנו את התורה, והם צוחקים על התורה, צוחקים על תורה שבעל פה, מיסיונרים, ליצנים, עושים ליצנות מכל קדוש ויקר, רבותיי, זה העבודה שלהם. מתלוצצים מהתורה, ואנשים צוחקים מלא הפה, כאילו איזה בדיחה סיפרו. זה לא חורבן, אז מה זה? אנשים אומרים, לא יודעים על מה לבכות. אח שלי, תאמין לי, לא צריך לבכות על העבר. היום החורבן, אני לא יודע כבר על איזה חורבן לבכות, על הישנות או על החדשות. מה זה? תגידו לי, מה זה? מה זה? מה זה? מה ההפקרות הזאת? זה מה שהילדים שלך ישבו לצפות בפראי הדם האלה. איך זה ייתכן? תגידו לי אתם, איך זה ייתכן? איך אתה לא ערני לרגשותיו של הזולת? מה, אתה לא עומד בהזקה ביום השואה? למה מי היה בשואה? חרדים לא היו בשואה? חרדים היו בשואה, אדמו"רים נרצחו, אז מה? על מי אתה רוצה שאני אעמוד? חרדים לא היו בשואה, אז הוא מבטא את האמונה שלו בדרך אחרת, הוא קורא את משניות. מה אתה עומד? ועם כל זה, כל חרדי שמבין מה זה חילול השם ברחוב הוא עומד, אבל בזמן הזה הוא אומר תהילים במקום לבזבז את הזמן לעילו נשמתם של הנופלים, ואני מתחשב ברגשות שלך. ואוי לו למי שיעיז ללכת, ישברו לו הרי ידיים ורגליים. ואתה בשבת הולך נגד, בשבת אתה נוסע לי מול הפרצוף ואתה מחלל את רגשותיי. כרמל שמה הכהן קיבל מהקדוש ברוך הוא מינוי, הוא שכח שהקדוש ברוך הוא מגביה שפלים אבל גם משפיל גאים. אמרו לו שיש איזה רב אחד גר בבניין ברמת גן ומפריע לו הדגל של הלהט"בים. להט"בים, לא טובים, שם זרובים. אז אמרו בעירייה שהרב אמר שזה פוגע ברגשותיו, אז נא להוריד את הדגל של עם צבעי הקשת, אלה שהביאו את המבול ואת הקשת לעולם. אתם יודעים מה אמר ראש העיר? לתלות בכל הבניינים את הדגלים ולהגביר את השמירה. אתם שומעים, רבותיי? מה קורה? אני אגיד לכם, זה לא שהוא באמת לא טוב. כולם היום מבינים שיש קטע אחד. אם אתה תהיה ראש עיר ואתה תראה לכולם שנגד החרדים, אז מפה הדלת פתוחה לכנסת. אתה הולך להיות חבר כנסת. אז כל אחד מנסה להראות את כוחו, ותראו פתאום כל אחד מתעורר להתחיל להשתגע נגד הדתיים. רון קובי,
זכה להיות השליח ציבור של כולם, במרכאות הוא הראשון שקפץ לים, לים של הגיהנום של הסדרה אחרה, וכולם אחריו. אך, מה יהיה איתנו? תגידו לי אתם, אחי ויקרים. מה יהיה איתנו? עד מתי נפגע באבא שלנו? עד מתי רשעים יעלוזו, ידברו עתק, יתאמרו פה לאבן? מי שלא יודע מה זה יתאמרו? יתאמרו זה מלשון חשיבות, יהפכו את אנשי עצמם לאנשים חשובים. עד מתי? רבותיי, אנשים מנצלים את זה שהקדוש ברוך הוא שודק, שהוא מעביר. רבותיי, אני אומר לכם, האנשים הם לא רעים, הם נסחפים אחרי הזרם. עצרו, עצרו, שמעו בקולי, עצרו. תעצרו לפני שיהיה מאוחר. רבותיי, הנה בא יום בוער כתנור, אומר הנביא. ידעו לכם, רבותיי, אנחנו נמצאים בימים של הבירורים האחרונים ורואים את זה. עכשיו כבר כל עושה רשעה, כבר ברש גלם, כבר לא מסתירים כלום. פעם זה עוד היה עם עטפות ועם עטיפות ועם... היום זה כבר הזה חופשי, מדברים על הבורא, אנחנו... רבותיי, אני לא יכול לחזור על המילים שלהם. הם צועקים שאנחנו נלחם בך, אתם שומעים? מה יודע, מה הולך כאן כאילו? מה הולך כאן? בהפגנות מפוצצים חרדים וזה לא נגמר. כאילו, תגיד, היה רעש, נגמר, זה לא נגמר. אני מאמין בוודאות שכנראה יש כאן איזו הוראה מלמעלה. פוצצו אותה. אתם זוכרים אז בהתנתקות ששמעו במקרה את ההקלטה של מי שהיה שם אז משהו, ראש המשטרה, שהוא אמר תשברו להם ידיים ורגליים. הוא לא רצה שזה יצא, אבל זה יצא. אז גילנו את הסוד, אבל היום כנראה שלא הצליחו להקליט, נזהרים יותר. רבותיי, מרסקים חרדים. יש דבר שנקרא מכתזית. שמעתם על זה? זה כמו נגמש, זה מתיז מים בלחץ אימים של כמה אטמוספרות. זה יכול לפרק לבן אדם את העין, לשפוך לו אותה. הם בהפגנות של שמאלנים בקושי משתמשים בזה, ואצל החרדים הם שמו בפנים מים סרוכים, מים של ביוב. אתם מבינים מה הולך כאן? מה הולך כאן? רבותיי, היום זה כבר מלחמה כאילו ברורה. הגאון מבין לכותב. בזמן המשיח. יש טועים לחשוב שאם נחד מרדגו מוגו מגוג, תהיה מלחמה רגילה. אומר, וזה יהיה מלחמה לאמונה. ינסו להחתי את כל עם ישראל היושב בציון, ולעקור מהם אמונה, ולעקור מהם תורה, ולעקור מהם אלוקות, ולעקור הכל. ביקש לבן לעקור את הכל. רבותיי, זה לא הולך להיגמר, זה רק הולך להתעצם. בואו נראה מי הגיבור שיחזיק מעמד. אומר האדמו"ר רבי מנחם מנדל מרים עינו ועליו השלום, זכותו יגן לנו ועל כל ישראל, שבזמן המשיח יהיה קשה, האמונה תהיה קשה, כמו לטפס על קיר שיש חלק ללא מדרגות. הבנתם? יהיה קשיים באמונה, יראו לך הכל, ישתוללו. סיפרו לי שבירושלים, היום מישהו סיפר לי, זה הזדעזעתי, ליד מעון ראש הממשלה, אנשים עומדים ברחוב, מורידים את הבגדים ועושים את הצרכים שלהם על האוטו שלו. חבר'ה, מישהו פה התחלק על בננה, אבל רציני. אמרו לי, בחורות עומדות, מפשיטות בגדים, עומדות ערומות שם. אנשים השתגעו על השכל שלהם. אני חשבתי שהדברים האלה קורים אי שם, אני יודע, באפריקה הרחוקה, בכל מיני שבטי זולו. ואנשים פה התחלקו על השכל שלהם. מתחילים לאבד את הצפון לגמרי. ואנחנו צריכים לדעת, רבותיי, מי שהולך עם הקדוש ברוך הוא יד ביד, כל קובעך לא יבושו, לא יקלמו לנצח כל החוסים בך. תדע לך, אל תעזוב את היד של אבא. רבותיי, לא לעזוב את היד של אבא. משה רבנו לא עזב את היד של אבא גם כשאמר לו לא. השם אמר לו, אתה לא, אל תוסף דבר אליי. אז מה הוא עשה? טוב, אני זורק את הכיפה. שתבח שמך, לא, זה מה שאתה רוצה. אני העבד? חיברו על זה שיר, אתה המלך. העבד? כשהמלך אומר לו, מוריד את הראש, כפרה עליך, אדוני המלך, מוכן למות בשבילך. שאליעזר עבד אברהם, התשתבח בעבדות של אברהם. שאברהם אבינו אמר לו, לא, אתה לא תתחתן עם הבת שלך, לא תתחתן עם הבן שלי. אמר לו, אתה ארור ואני ברוך ונרור, נדבק בברוך. אליעזר היה צריך להתקפר על החיים. אתה קורא לי ארור? ואליעזר היה השליח הכי טוב בעולם.
ואליעזר חזכה בזכות ברכתו של אברהם, אבינו להיכנס חי לגן עדן, כך כתוב בחז"ל. אז מה נעצר העולם? אז המלך אמר לך לא! קובל עליי, ריבונו של העולם. יש אנשים, אתה יודע למה אני לא דתי? אתה יודע מה קרה לי? רגע, מה הקדוש ברוך הוא חבר שלך? הוא חייב לך משהו? מי שזוכר, אני לא אשכח את זה עד היום, נחשון וקסמן, השם ייקום דמו, שנכתב פה בצומת שם, כן, בבני עטרות. כל פעם שאני עובר שם אני מזדעזע. אחרי שהוא נכתב וכל עם ישראל היה מאוחד בתפילות, אני חושב שזה משהו כמו איזה 25 שנה. אני לא אשכח את העצרת שעשינו פה בבית הכנסת של פה, איך קוראים לבית הכנסת של אשכנזים פה? שארית הפלטה. אחרי שכל עם ישראל התפלל והיו בכותל והיה ניסים ונפלאות ופתאום בסוף אתם זוכרים את המבצע והגיעו, בסוף המחבלים קלטו והרגו אותו עם מח שמה ויאבד זכרם. אבא של נחשון וקסמן, יהודי ירא שמיים, יהודי מאמין, הביאו אותו לפה לדבר. אתם יודעים מה הוא אמר? הוא אמר את זה גם בתקשורת. אמרו לו בתקשורת, נו, כל עם ישראל מתפלל בכותל המערבי, אתה מתפלל, אתה דתי, אתם אוהבים את ה... אתם אוהבים את ה... את החר קשה האלה, נו, ובסוף הבן שלך לא ניצל, מה אתה אומר? הם שומעים אנשים רעים. בן אדם נהרג לו הבן, קצת רגש, איזה רגש, יודעים איזה רגש? הם מחפשים עכשיו להרוויח כביכול כפירה בבורא, איך אפשר לא לנצל כזו במה? יודעים מה אמר להם? הגשנו בקשה לאבא להציל את הבן נחשון, ואבא מותר לו גם להגיד לא, כמו שמקבלים את הכן, מקבלים גם את הלא. יהי שם השם, השם נתן והשם לקח, יהי שם השם מבורך. הם כמעט בלעו את המיקרופון. אין אצלהם מושג של אמונה. תראה איזה איש חזק, תראה כמה טוב לו בחיים שלו, הוא מסוגל לאבד בן, אבל את האמונה שלו הוא לא מאבד, יש לו מה לחיות. אחרים, תראו אותם מתנבנים והולכים, הוא כל היום הולך החול בלב. למה קרה רק לבן שלו? למה דווקא לא? כל היום למה? למה את שמת? הלא, אם אין לך אמונה מה אתה שווה? בתי אדם בלי אמונה זה עץ בלי שורשים, הוא נעקר. כל רוח שבאה הוא קראתו והופכתו על פניו. מה זה לחיות ללא אמונה? עם ישראל זה עם הנצח. אף אחד לא הצליח עלינו ואף אחד לא יצליח עלינו בעולם. למה? בגלל שיש לנו צבא חזק? הרשו לי לצחוק. תסתכלו מה שקורה בצפון, רבותיי, אתם יודעים, השם לא שומר עלינו, אני אומר לכם, שלוש שניות אין פה כלום, אבק אפילו אין פה. כולם רוצים לנשוך אותם. לולא אדוני שהיה לנו יאמרנה ישראל, לולא אדוני שהיה לנו וקום עלינו עדיים, אזי חיים בלעונו ובחרות הפמבנו, אזי ימיים שטפונו נחלה עבר על נפשנו. אזי עבר על נפשנו המים הזה דונים, ברוך אדוני שלא נתננו טרף לשיניהם. נפשנו כציפור נמלטה עם פח יוקשים. פח יוקשים, אתם יודעים, זה מלכודת. הפח נשבר ואנחנו נמלטנו. למה? לא בגלל שהיה מקרה. עזרנו בשם אדוני עושה שמיים וארץ. כך מסיים המזמור. חיים בזכות צהל? אוקיי. ולפני שהיה צהל, והיינו מסוזרים באומות, בעולמות, בתימן, מי שמר עליך אח שלי? בגירושים. יש סיכוי לעם הזה לשרוד בכלל? אחד למיליון לא. אף אחד לא האמין, רבותיי, שהעם הזה יישאר דקה. עמים גדולים נמחקו, אפילו אבק לא נשאר מהם. איפה סיחון, איפה אוג, איפה יוון העתיקה, איפה רומא? כלום! ביידיש קוראים לזה גורנישט מיט גורנישט, קדחת. היחידים שנשארו, רבותיי, זה עם הדוטניק. עד היום אפילו יש צמח שקוראים לו היהודי הנודד. אפילו לצמח קראו ככה, כי הוא הולך לכל הכיוונים. זה כמו היהודי. איפה פה תבוא תראה יהודי, פה תבוא תראה יהודי, איפה שלא תלך תראה יהודי. כי כארבע רוחות פרסתי אתכם, אמר אדוני. גמר מסכת עבודה זרה, מספרת. שמעו סיפור. מעשה ב... קטיעה בר שלום. מי זה היה קטיעה בר שלום? שמעו סיפור מפחיד. אומרת הגמרא, מעשה במלך. המלך בא לעבדים שלו ואמר לו, ואמר להם, עבדיי, שריי, נכבדיי, יש לי בעיה. אמרו לו מה? אמרה להם, תגידו לי, מי שיש לו
מכה ברגלו, יסירנה ויחיה או יניחנה וימות? מה זה? אבל יש לו פלולה, זה זיהום, להשאיר את זה או... אמרו לו יסירנה ויחיה. מה הוא התכוון להגיד להם? יש לו פלולה בעיניים שלו עם מח שמו, זה עם ישראל מציק לו, להוריד אותם או להשאיר אותם? אם אני אשאיר אותם אני אמות, אני לא יכול לחיות, ואם אני אוריד אותם אני אמצר. אמרו לו יסירנה, בטח, תוריד אותם. היה שר אחד של המלך, קראו לו קטיעה בר שלום. אמר לו, אדוני המלך, יש לי משהו להגיד, אני יכול? אמר לו, בבקשה, דבר. אמר לו, אדוני המלך, שתי בעיות יש כאן. א', אם אתה תוריד את עם ישראל, יקראו לך מלכה קטיעה, מלך קטוע. למה? נגיד, עד היום שלטת על 8 עמים, 10 עמים, בתוכם היהודים, תוריד אחד, נהיית שולט רק על 9, אז המלך קטוע. ודבר שני, אדוני המלך, לא יכלת לאו, אתה לא יכול עליהם. שמעו רבותיי גויים, איך היו מדברים פעם? גויים, לא יהודים בממשלה יהודית. פראי אדם, שמבזים לכל קדוש ויקר ודורכים על התורה. בושה! לוקחים את ספר התורה, פותחים אותו ודורכים עליו ברגליים גסות. נלחמים בשביל לפתוח אוטובוסים בשבת, כל דבר שנגד קדושה, איזה ניצוץ יש להם, ברק בעיניים שלהם, בושה וכלימה. תשמעו טיעונים, תבוא לממשלה היום עם טיעון הלכתי, הרי אתה נחשב ביניהם כמשוגע. תשמעו רבותיי מה הטענה שהוא אומר למלך, הוא בא לו עם ראיה מפסוק והמלך מקבל את זה. הוא אומר לו, תראה, כתוב בפסוק, תראו גוי, קטיע בר שלום זה גוי, והמלך זה גוי, והשר קטיע בר שלום שהוא גוי, אומר למלך הגוי, יש פסוק שאתה לא יכול על עם ישראל. אמר לו, מה הפסוק? אמר לו, כתוב בפסוק, כי כארבע ארוחות פרסתי אתכם, אמר אדוני. אמר לו, לא כתוב, תראו, יודע לדרוש, לא כתוב בארבע ארוחות. אם היה כתוב בארבע ארוחות, אז השם פירס אותנו, פיזר אותנו בארבע... השם פיזר אותנו בארבע רוחות. לא, כתוב כארבע רוחות. מה זה כארבע רוחות? כארבע רוחות, יש ארבע רוחות לעולם, צפון, דרום, מזרח, מערב. כשם שאי אפשר, אומר לו קטיע בר שלום למלך, כשם שאי אפשר לעולם בארבע רוחות, כך אי אפשר לעולם בלא ישראל. דע לך, אין מציאות. תקשיבו מה עונה לו המלך. אמר לו, נצחת למלכה, ניצחת את המלך, ברם, אבל... כל דנצח למלכה שדיין ללקמוניה חלילה. דע לך, מי שרואה את מי שניצח את המלך, זורקים אותו לקמוניה חלילה. שתי פירושים בחזל מה זה קמוניה חלילה, או בית מלא חול, בית מלא אפר, קוברים אותו בפנים, או קמוניה חלילה זה כבשן האש. ניצחת את המלך, שמעתם סברה של מטומטמים? זאת אומרת, אם אני אומר למלך משהו נכון, אבל ניצחת אותי ואני מתבייש בגלל זה, אמנם אתה צודק, אבל אתה צריך למות. יש עד יום כאלה. תגיד לו משהו נכון, הוא יהרוג אותך. אבל זה נכון, תקבל את האמת, אתה צריך למות. אתה עושה לי פדיחות, אתה עכשיו כל יום יסתכלו עליך, יגידו נצח את המלך, משוגע. לקחו את קטיע בר שלום, רבותיי, לכבשן האש, או לבית מלא אפר, לא משנה. תקשיבו טוב רבותיי, עוד פעם גויה. תראו מה זה גויים של פעם, אני רוצה שתקבלו תמונה. לוקחים את קטיע בר שלום, להרוג אותו. למה? כי הוא הציל את עם ישראל. גוי מסר חייו למען עם ישראל. והוא ידע את זה. ראתה אותו מטרוניתא אחת. מטרוניתא זה אישה חשובה, אישה שרה חשובה, עשירה גדולה. היא צועקת לו, קטיעה, קטיעה. ויילה להי ספינתא דאזלה בלא מכסה. אני מדבר בארמית, נראה לכם כאילו אני מדבר סינית, אבל אני אסביר. קטיעה, קטיעה, היא קוראה לו בשם שלו. אוי לה, לאותה ספינה שמלאה סחורה, אבל שהיא מגיעה למכס, היא לא שילמה את המכס, היא אכלה אותה, מה יעשו? יעקלו את כל הספינה. מה אני מכוונת לומר לו? אומר רשי, היא אומרת לו, תשמע, הכל טוב, אתה הצלת את עם ישראל, אבל אתה לא מעול. אתה לא מעול. ואם אתה לא מעול, מה שווה שהצלת אותם? תגיע לשמיים, אברהם אבינו יושב על פתח של גן עדן, כל מי שלא מעול, גמרנו. אתם יודעים מה הוא עשה? אומרת הגמרא, נפל הרש עורלתה. אתם יודעים מה עשה עם השיניים? ירד, ירק את העורלה ואמר לה, שילמתי את המכס. נכנס לכבשן האש, יצתה בת קול ואמרה, קטיע בר שלום מוכן ומזומן לחיי העולם הבא. אתם שומעים חברים יקרים שלי?
אתם שומעים אחים שלי, תקשיבו טוב לדברי חז"ל. תסתכלו על איזה עולם מדובר כאן. גוי מבין שהעולם בלי עם ישראל לא קיים. ולא בגלל שלעם ישראל יש משרד המשפטים. ולא בגלל שלעם ישראל יש לנו, וואו, איזה נוער שהולך ועוזב את הארץ, ו-80% מתבוללים, היום שמעתי, 80% מהיורדים מהמדינה, לא מאלה שמגרים שם, ישראלים שיורדים מהארץ מתבוללים בחוץ לארץ. ואנחנו ולתפארת מדינת ישראל. ויש לנו ברוך השם אנשים שנשואים גברים לגברים ונשים לנשים, ובמשפחה אחת שלוש גברים לפעמים ושלוש נשים, ואל תשאל, משפחה מורחבת של מדרובים. אנחנו לתפארת מדינת ישראל. בושה! במקום להיות אור לגויים הפכנו להיות חושך. איך הישבה בדד העיר הבת ים יושבת ככה, ראשה חפוי כאישה אלמנה. בני ציון היקרים המסולאים בפז, איכן נחשבו לנבלי חרס? מה הירידה הזאת והחורבן הזה? הלא זו השם חטאנו לו. שכחנו את התורה שלו. שכחנו את המצוות. שכחנו את הדינים, החוקים והמשפטים אשר יעשה אותם האדם והחי בהם. שכחנו את הצניעות. שכחנו את השבת, שכחנו את התפילין. היי, אתם יודעים, אני סיפרתי לכם פעם, הרב שלום שבדרון, עליו השלום, אוהב לספר את זה, עליו השלום, היה איזה דרשן, דרשן הירושלמי, יהודי צדיק, תלמיד חכם, ירא שמיים מפחיד, תלמיד חכם גדול. הרב שבדרון סיפר, תמיד אוהב לספר את הסיפור הזה, שפעם היה, לא זוכר מי זה היה, סיפור אמיתי, היה ראש ישיבה אחד שראה בעיר שלו מה אנשים עשו. הלכו לטיולים, היו הולכים לטיולים לאיזה חופים, לוקחים שק שינה ונזרקים שם השבוע. והרב קלט, כשהם הולכים מהבית לא לוקחים את התפילין, לא את הסידור, יעני, חופש אז חופש, לא מתפללים, חופש! איי איי רבותיי, אנשים הולכים לצימר, זה לא צימר, זה צמרמורת. הוא שוכח את הקדוש ברוך הוא, יש לידו בית כנסת, אין בית כנסת, יש אוכל כשר, אין אוכל, וצימר, עכשיו הוא בחופשה. מה זה חופשה? שכחת את השם? אנשים הולכים לבית מלון, והיא בדרך במלון ויפגשהו השם ויבקש עמיתו. איזה מלון הלכת? מה יש שם? לא, אני לא נכנס לבריכה. אתה לא נכנס לבריכה? ובבריכה עצמה, לא בבריכה, יש למטה בריכה. ושם מלא חילונים. הם עולים עם בית גדים למען היורדות למטה. אני לא משתכל. מה כל התירוצים המטופשים האלה? תגיד לי, זה מתאים לאדם כמוך להיות במקום כזה? זה מותר? זה נורא ואיום. אנשים עושים, בנה, מה הולך? מה הולך? מה אין לך עמוד שדרה? אתה רציני? אני אומר לכם רבותיי, אני בדרך כלל, מה שאני עושה זה בדרך כלל פעמיים בשנה, אחרי פסח ואחרי סוכות, בדיוק כך שנגמר החג, אני הולך, אני לבד בצפון. אני הולך לצימר, בדרך כלל אני הולך יומיים שלוש, וחוזר. אני דבר ראשון שבודק אם יש לי ליד הצימר בית כנסת. מה זה? אנשים הולכים לצימר פעמים ביחיד, מי תראה, מה? מה הולך? מה? פתאום הולכים לטיין, אז אין הקדוש ברוך הוא, אני לא מבין, מה הולך כאן? מה זה? אני יש איזה צימר אחד בדישון, מי שמכיר את המקום בדישון בצפון, ליד קריית שמונה, אני הייתי בצימר הזה, אני חושב כבר אולי איזה 14 פעם, האישה שם מכירה אותי, אני כל הזמן חוזר אליו. אני בא לשם, אני מתפלל לשם, הם כבר כולם מכירים אותי, אני יודע, כשאני בא להגיע לשם, אני היה לי סמינר, נותן להם שיעורים כל יום. איפה שאני הולך, זה. הייתי שם, קראו לי מקריית שמונה, היה לי שיעור בקריית שמונה. נסעתי בלילה, נתתי שיעור בקריית שמונה. מאות אנשים, אתם לא מאמינים. מה, שוכחים את הקדוש ברוך הוא? בסדר, יש צימר ויש גם תורה, מה נעלם, מה נגמר העולם. אז הרב הזה רואה שככה כולם, מה הוא עשה? הוא הגיע להם לשם ואומר להם, רבותיי, הרב הגיע. כולם רואים את הרב, רבותיי, אני חייב לספר לכם סיפור. מה הסיפור? אומר, תדעו לכם, אני הסתובבתי בעיר ושמעתי בכיות נוראות. בכיות? של ילד קטן בוכה! לא הבנתי מאיפה הבחיות. התקרבתי והלכתי אחרי הכל, ואני שומע שזה מהבניין הזה, בלוק מספר 13.
עליתי במדרגות, לא, זה לא מהדלת הזאת, פה יותר מתקרב, זה היה בדלת מספר 4. בדקתי, פתחתי, הייתה פתוחה, נכנסתי פנימה, ואני הולך אחרי הכל, זה לא מהחדר הראשון, זה לא מהשני, זה חדר השלישי. אני רואה שזה מתוך הארון, היא מלא בתוך הארון, כולם נבלו, שכחו תינוק בארון. פתחתי את הארון, ומה אני רואה? כולם במתח, מה הרב ראי מלא? מי בוכה שם? אמר להם, אני רואה את הטלית, יש טלית גדול של התפילה, יש טלית קטן גם, אני רואה את הטלית, ימה יומדת, יושבת ובוכה, אמרתי לה, טלית, טלית, למה את בוכה? טלית, תגידי, למה את בוכה? היא אמרה לי, כבוד הרב, אתה לא מאמין, איזה ביזיון. מה ביזיון? איזה ביזיון, איזה כלימה, איזה בושה אני מרגישה, מה קרה? הרב, הם הלכו לטיול, הם לקחו איתם את הפיג'מות, כך הרב היה אומר, פוג'מות, ולקחו איתם את הכדור סל ואת כדור אף, ולקחו מתקות, ולקחו, אל תשאל מה הם לא לקחו, ואת המזרון המתנפח, הכל לקחו, רק אותי שירו פה, כבוד הרב, מה זה הביזיון הזה, למה אותי לא לקחו? כולם מסתכלים על הרב, ואתם יודעים מה עניתי לה? מה ענית לה? אמרתי לה, טלי, טלי, טל תבכי, יום אחד ישירו בבית את הפיג'מה, וישירו בבית את הכדורסל ואת הכדורגל ואת הכדור אף, וישירו בבית את הדמקה ואת השחמט, הכל ישירו פה, ויקחו רק אותך בהלוויה, רק את תלכי. כולם. בהלוויה יש רק דלית, לא ראיתי הלוויה עם שחמט, לא ראיתי קוברים מישהו עם כדורסל, לא ראיתי. רבותיי, יש יום שרק הטלית תלך איתך, אח שלי. גברת, יש יום שרק הצניעות שהתנהגת בה תלך איתך. הצניעות שנהגת. החסד שעשית. ההימנעות שלך מלדבר לשון הרע על חמותך ועל אמא שלך ועל אחותך ועל דודה שלך ועל השכנה ממול. באת להגיד וסתמת את הפה. איי, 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 מה כתוב במדרש? כל מי שיש לו לשון הרע לספר, כל החוסם פיו בעולם הזה נזהר, בא לו להגיד לשון הרע על הלשון ול... מה? זוכה לאור הגנוז של מלאך ובריאה יכולים לשער ולתאר. נלחמתי! היה קשה לי בצניעות, היה קשה לי בבוקר עם התפילה ועם התפילין, היה קשה לי עם השבת, אבל לא עזבתי, אחזתי ולא הרפנו עד שהביתי אל בית אמי ואל חדר הורתי, לא נכנעתי. מה זה הכניעה הזאת? מה זה ההתרפסות הזאת לשטויות שברחוב? מה זה ההשתחווה לאלילים? רבותיי, אנחנו נמצאים ברגעים האחרונים לפני תשעה באב, אנחנו עוד יכולים לתקן ואפילו לגרום שמחר עוד ייבנה הבית. תדעו לכם רבותיי, יבושו כל עובדי פסל המתעללים באלילים, הם הולכים להתבייש. כל הנוצרים האלה וכל המיסיונרים האלה וכל הרפורמים וכל הלהט"בים, רבותיי, כל אלה הולכים להתבייש. כל הראשי העיריות שחושבים שהם משחקים חבר שלהם, כל מפיקי הטלוויזיה למיניהם, כל עושי הסרטים הנוראים הללו, כל השחקנים שם, רבותיי, הם הולכים לשלם אצל הקדוש ברוך הוא מחיר יקר מאוד. הלב שלי כואב עליהם, זה אחים שלנו, לא יודע כמה מהם אחים שלנו, הרבה ערב רב, אבל אותם שנפלו בידיים וברשת שלהם. והאלילים קרות יקרתו לתקן עולם במלכות שדי. רבותיי, כשיבוא המשיח, פתאום יבוא האדון אל ביתו. פתאום! פתאום! איי, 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 איזה פדיחות. איזה פדיחות. אנשים הולכים לאכול. איזה פדיחות. במי נלחמתם? באבא שלכם. בי? לא מצאתם ממי לשחק. מה חסר להם בחיים שלהם? חללים שבתות, עושים מה שרוצים. מה יש לכם ללחם בבורא? אתם גם ככה עושים עבירות. עשת עבירות שלך בשקט. מה אתה משתולל? רבותיי, זה כוחה של סתרה אחרה. אתם יודעים, כל דבר לפני, תראו בדרך כלל בן אדם שהולך להיפטר מן העולם, תמיד אנשים יספרו לך, בואי נה,
הוא היה כזה חי ברגעים האחרונים, היינו בטוחים שזהו, הוא בריא. לא, כתוב שזה הנשמה דומה לנר, ככה גמרא וחז"ל אומרים. הנר לפני שהוא נכבה, הוא נותן פתאום הבזק ונכבה. ככה זה הנשמה של האדם, נר השם נשמת אדם. תדעו לכם רבותיי, ברגעים של הגסיסה בסוף, הוא נותן את כל ה... ואז... אליו. מלכות הרשעה מהרה תעקר ותשבר ותחלם ותכניעים במהרה בימינו. והרשעה כולה באשן תכלה, כי תעביר ממשלת זדון מן הארץ. עוד מעט יום ראש השנה אנחנו נגיד את זה בתפילה. שונא השם, שונא התורה, שונא המצוות, שונאי היהודים, כן, שונאי היהודים, צריך להגיד את זה במילים הכי פשוטות, שונאי היהודים. כי מה שמסמל יהדות הם שונאים, שונאי היהודים. הם אוהבים נוצרים, הם אוהבים ערבים, הם אוהבים הכל, רק לא חרדים. מה זה חרדי? מסמל יהדות. מה זה יהדות? זה שבת, זה קידוש, זה שמירה על המצוות, זה תפילין. אז הם עושים חוק שאסור להניח תפילין ברחובות, תקבל קנס. אבל אם תשים דגל של האטאבים, תקבל שכר, יגידו לך אשריך. פשוט לא להאמין. אני אומר לכם את האמת רבותיי, אני בחיים שלי לא דמיינתי, בחיים שלי לא דמיינתי שלשם יגיעו אנשים. אני זוכר מילדותי, אני אומר לכם, אני היום הזדעזעתי. היום הראו לי סרטון שלהם, אני זוכר מילדותי סרט בטלוויזיה, תוכנית שקראו לה זהו זה ולא אחרת, מים סוף עד ים כנרת. זוכרים אותם? מוני מושונוב ושלמה ברבא, לא אשכח בחיים שלי את שני החבר'ה הלך הללו. אחר כך גם היה איתם גידי גוב, אני לא אשכח את זה, הייתי רואה את זהו זה. בעוונותיי הרבים. והיום ראיתי שאחד מהמפיקים הכי גדולים של יהודים באים זה מוני מושונוב, שהתבייש לו האיש הזה. לא הייתי מאמין בחיים שלי. והיום אני מתבייש שהסתכלתי וצפיתי באיש הזה. רק היום אתה מגלה מה מתחבא מאחרי האנשים האלה. זהו זה ולא אחרת. זהו זה ולא אחרת. עד היום זה היה מתחבא בתוך מעטה של מעטפה. כי הכביאו את זה. שהם שונאים את הדת. היום זה כבר זהו, פרץ כל גבולות והכל בראש פתוח. רואים את זה בפרצוף, גמר. עכשיו המלחמה היא ברורה. אומר הגאון מווילנה, הלו, גוג ומגוג, אני אמרתי גוג מגוג דמגוגיה. ביחד. זה הגוג ומגוג, דמגוגיה, מלחמת מוחות, יאכלו לך את הגולגולת, להשכיח ממך, לשכחם תורתך ולהעבירה מחוקי רצונך, בדיוק כמו היוונים. יש יווני ויש מתייווני. אמרתי לכם פעם מה זה יוון. יוון זה שלוש אותיות. יוד, קטנה. אומרים לך, רק תתחיל, אח שלי, לא, תהיה, בהתחלה יוד, קטנה. אחר כך וו קצת יותר ארוכה, ואחר כך נון ארוכה, לתוך האדמה הכניסו אותך. רק תיגע. רק תטעם. ואתה כבר בתוך הציפורניים שלהם. רק תיגע בפיתיון ואתה אבוד. אחים יקרים, אנחנו צריכים לדעת. החורבן לא היה פעם, החורבן הוא עכשיו. כל עוד בירושלים לא נבנית, כל דור שלא נבנה בית המקדש, בימה כאילו נחרב בימיו. עכשיו זה חורבן. עלינו לדעת. הקדוש ברוך הוא היום מסתכל לראות מי זה הבן העובד אותו. ושבתם וריתם בן עובד אלוהים לאשר לו עבדו, אומר הנביא. באותו זמן עכשיו מגלים מי זה אותו אחד שעובד את השם מליבו, מי זה שמוכן למסור נפש. קשיים לעמוד, יש לי אינטרנט, אני מנתק אותו. טלוויזיה בבית, אני אדבר עם אשתי, לא בכוח, חס ושלום, בהסברה, מוציא אותה מהבית. אפשר לעשות את זה בשלבים. פעם אחת להגיד לי אישה, את יודעת מה, בואי נעשה את זה לאט לאט. היום, חצי יום לא מדליקים אותה. אחר כך מוסיפים. ולאט לאט מעלימים. המסך הזה ייקח אותך למקומות לא טובים, אח שלי, לא אותך ואת אשתך, תדע לך. אתם לא מבין כמה זה מחריב את הבית. עזבו מבחינת תורה אפילו, זה מחריב את הבית. היא יושבת, רואה סרט. איזה שחקן חתיך. שיא וולדי. איזה חתיך. בטיח. איזה, תראה איזה תווה פנים, תראה איזה שיער יש לו, אף ברוח, הכל זז. איזה בחור, גן עדן.
תראה את בעלי, אורנגוטן, כמו קוף, מלא שערות, תראה את זה, חטוב, בעלי קרס כזאת, תראה איזה חטוב, יש לו קוביות בבטן, כנפיים בצדדים, שוקולדים של ורד הגליל בבטן שלו, תראה איזה יופי, שוק הימין, חזה התנופה, מסודר, תראה איך הוא חטוב, תראה איזה חתיך, תראה איזה בטטה לקחתי, זה בעל, זה נעל. והאישה ראתה, אבל הבעל שלה לא תמן ידו בצלחת. הגמרא אומרת, איו, בקערי תתה בבוצינה. הוא מזנה קצת, היא מזנה הרבה. היא מסתכלת, הוא מסתכל. אללה, תראה איזה אישה השתבח שמולד. ברוך שברא בעולמו בריות טובות, לענות בהם בני אדם. זו אישה? מה זה הבטטה הזאת? וואלה, אמא שלי אמרה לי שאני בחור יפה ומגיע לי אחת יותר ממנה, אבל הייתי אבא, לא שמעתי בקולה. תראה איזה סחורה. עכשיו, אתה לא יודע שגם עובדים עליך, רבותיי, אתם יודעים כמה מכוערים יש בטלוויזיה, אתם יודעים, עושים להם מתיחת פנים ואיפורים, הכל, אפילו מה שאתה רואה זה שקר. יעני, אם אתה מוריד להם את כל מה ששמו להם, כל הפחחות והצבע, אתה רואה פתאום? מי זאת עולה מן המטבח? מי זה? מה זה אותה אחת? הזאת נעמי? עשו לה שפצורים, החליפו פגוש, החליפו וינקר, אבל זה זה חתיך, בטיח. יש אנשים בגיל 80, רבותיי, אתה רואה אותם בטלוויזיה, אתה חושב שהוא בן 17, כמה עשו לו, אתה מוריד לו את הכל, אתה פתאום רואה אחד בן 700. זהו, זהו, משקרים אותך, אפילו מה שאתה רואה לא אמיתי, הכל שקר. אחים יקרים, מי שרוצה לחיות טוב, תדעו לכם, העיניים, הגמרא אומרת, בזה אני מסיים. ולא תתורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם. אומרים חז"ל, תרי סרסורי דעבירה ננהו. שתי סרסורים, מה זה סרסור? מתווך. יש שתי מתווכים של העבירה. מי זה? עינה וליבה, העין והלב. עין רואה, לב חומד, כלי מעשה גומרים. לא תתורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם. כבר שאלו חז"ל, למה כתוב אחרי לבבכם ואחרי עיניכם? היה צריך להיות כתוב אחרי עיניכם, אחרי לבבכם, נכון ירון? איך זה מתחיל? לא מהלב, קודם העין ראתה, אם העין לא ראתה, הלב לא יכול לחמוד. אומרים חז"ל, העין לא ראה אלא מה שהלב רצה לראות. יש כאלה מחפשים, אתה יודע. וואו. הוא מחפש סחורה. הוא חבש, הלב, הוא אומר לו, תסתכל. אבל אם הלב לא אמר להסתכל, הוא היה מסתכל, גם זה לא הרואה, אז לא הלב לא חומד. אבל איפה הלב מתחיל? אין. אין, איך אומרים חז"ל? אין רוח שטות שורה, אלא בלב הפנוי מן החוכמה. לב שפנוי מחוכמת התורה, אז רוח שטות, כל הזמן מחפש עבירות. נלמד תורה, נתחזק. רבותיי, למרות כל הגלים הארורים האלה, הגלים הכבדים האלה, כל משבריך וגליך עליי עברו, כל הגלים האלה שבאים לנפץ חלילה תורה ומצוות, לנפץ כל יקר וקדוש, כל השדרנים הליצנים האלה, אני אומר לכם, אני לא מבין לך, אנשים רואים את הטיפשים האלה, מי שלומד קצת תורה ויש לו שכל, רואה איזה אהבל, מדבר כאלה שטויות, אומר, זה הרמה של אנשים. אני אומר, אתה צוחק, אהבל, מה אתה צוחק, אתה מבין בכלל? לראות אותו לוקח חלה, היית היום באיזה מקום, לא משנה, היה איזה ארגון, ישבנו, מרים לך אותו, לוקח חלה ואומר, הפרשת חלה, זה אנשים נורמליים. אתה צוחק על מה שסבא שלך נהרג בשבילו, סבא שלך נהרג בשביל השבת, סבתא שלך נהרגה בשביל שהיא שמרה טהרת משפחה שהלכה לטבול, ואתה היום בועט בזה? אוי לנו. מה אני אגיד לכם, אחים יקרים? אני, העיניים שלי שורפות מדמעות, אני מתרסק. אני אומר לכם, התקופה הזאת, מה שקורה כאן זה משהו לא. אנחנו חייבים להתעורר על החיים שלנו. רבותיי, חושך לא מגרשים עם מקלות. אנחנו לא הולכים לריב עם אף אחד, אנחנו לא ברמה הזאת. אנחנו לא רבים, אנחנו צריכים הסברה טובה. וההסברה הטובה הכי בעולם זה תגרום לאנשים לשמוע שיעורים. אתם רואים את זה? תגרום לאנשים לקחת ספר. רבותיי, אני אומר לאנשים, קחו ספרים. יש כאלה, אני לא יודע. חושבים שזה המלצה. רבותיי, זה מתנה בשבילכם. זה ילך איתך היחידי לעולם הבא שלי. כל הכסף שלך יישאר פה, היחידי שתרמת, ואנשים בזכותך יתחזקו, וזה שנים. כל פעם שיקראו בספר הזה, גם עוד 100 שנה, בשמיים, איך שקוראים בזה, הנשמה שלך עולה. אתם מבינים על מה אני מדבר? זה העסקה הכי טובה שעשית בחיים שלך. יש לך פה דיסקונקי שיצא. 850 דרשות, נכון?
850 דרשות. אתה יכול לשבת שבוע על האי בהוואי ורק לשמוע. אתם יודעים מה זה? על מה לא? אמונה וביטחון, מידות, שבת, בן אדם לחברו, הלכות ועוד.